הפרויקט בסרט הינו פרויקט חברתי ליצירת סרטים בקהילה. על פי התפיסה, הומור, צחוק ומחשבה חיובית כדרך חיים. הפרויקט מיועד לאוכלוסיות מגדריות והפעם מתבצע במועדון לניצולי שואה, בראשון לציון, במימון ובחסות משרד הרווחה. קבוצה של כ-40 ניצולים נפגשו פעם בשבוע במשך 4 חודשים כדי ליצור ולשחק בסרטים קצרים. אופי הסרטים הומוריסטי ועלילתי. יוצר ויוזם הפרויקט הוא יוחנן ולר, תסריטאי במים וצלם מקצועי, שיחד עם אנזו אגד הבאו, מומחה ומרצה להומור, ומרדכי גרינברג, איש הייטק לשעבר, החליטו לפתח סטארט-אפ חברתי חדש וייחודי, שיביא שמחה ובריאות לאוכלוסיות החלשות. בתור מישהו שדווקא עובד ברמה המקצועית עם האנשים הכי טובים ועם האמצעים הכי טובים שיש, דווקא עם הזמן למדתי שבעצם אפשר לעשות גם סרטים יפים וטובים בלי כל המערכת הגדולה, בתנאי שיש טכניקה, שזה מה שיש לנו, הרבה יצירתיות שלנו ושלכם, ופשוט רצון טוב ומוכנות לנסות דברים חדשים. הצוות שהוא החליט שהוא רוצה אותי והוא ליווה אותי הביתה במקום ללוות את החברה. החברה התחתנה עם מישהו. פעם ראשונה שאני נפתחת ואני מדברת חופשי שאני לא האמנתי בחיים שאני אדבר ככה. ואני נהנית מכל רגע ורגע. אני חושבת שזה מוסיף לבריאות שאנשים יכולים נפתחים ויכולים לספר ולשתף אחרים בחוויות שלהם או בכאב שלהם או בשמחה שלהם, וזו חוויה בלתי רגילה. שמי יחזקאל, את הסיפור שסיפרתי כרגע לא הייתי מספר לאף אחד אחר, כמובן שרק פה בתוך החברה, וזה נעים לספר אותו. מרגש, כי אני יודע שכולנו, הגולדים, אנחנו חיים בעולם כל כך מהיר. הכל, כל הזמן, ממהרים. חבל שאין לנו את האפשרות קצת לעצור, לעשות קצת סלואו, ולהקשיב לסיפורים שבאמת הם כל כך מעניינים ויפים, וחוץ מזה שיש הרבה תובנות. הסיפורים מהווים חומר גלם לתסריט. המנחה במאי בוחר את הסיפורים הטובים והמתאימים ביותר. והופך אותם לתסריטים. כתבתי על פי הסיפור של סאלה. ששכחנו. שמע גס, אבל זה לא גס, זה באותו רגע התפוצצנו מצחוק. היה לפניי גבר, הוא ניגש לקופה, שם היו הקופאיות רוסיות. התחלתי לשלם את הגז. היא לוקחת את זה מסתכלת שם. מניה לראות אין הרבה. היא רוצה לבקש ממנו כסף קטן. עכשיו היא לא יודעת איך לבקש ממנו. היא אומרת לו, סליחה אדוני, יש לך קטן במכנסיים? קטן במכנסיים? יש לי קטן במכנסיים, אני לא יכולה. הקבוצה הגדולה מתחלקת לקבוצות קטנות. וכל קבוצה יוצרת ומשחקת בסרט אחד בהדרכה צמודה של המנחה במאי. הבנת עכשיו? התכוונת לקולדונים? היום היה מאוד מרגש והתגלו פה כישרונות מעל ומעבר שפשוט איבדו את הקריירה שלהם. עכשיו אני מפחדת, חזר באים הילדים שלי. לא מעט גברים רעזר. ואני אספר להם שיש לי תפקיד ראשי, זה לא יודע, הם לא יאמינו. אני כבר סקרנית לראות את הסרט, איזה כוכבים, כוכב נולד כולנו. הכל נעשה באווירה שמחה רגועה, ללא שום ביקורת שלילית ועם הרבה עידוד ואהבה. שלב העריכה מתבצע על ידי עורך מקצועי בחדר העריכה. מטרות הפרויקט החברתי הזה הן רבות ומגוונות, בין היתר למידה על תהליך הפקת סרטים, להיות שותפים ומעורבים בתהליך, ובעיקר דרך עשיית הסרטים, העלאת המודעות כי הומור, צחוק ואושר יכולים להביא לשיפור אישי וקהילתי משמעותי,
באיכות החיים. אנחנו צוחקים, אנחנו רואים. עכשיו, בריאות זה ידוע, ועכשיו יודעים למה ואיך. אנחנו צוחקים, המוח משחרר לו. אז אין לנו אחיות. אני מאוד נהנית ממכם, חבר'ה, זה מאוד מאוד טוב עושה. קמתי היום הפוכה והתהפכתי פה בחזרה. מה שאני רוצה להגיד, אני יחסית חדשה, אני חודש פה. ומיום ליום אני מצטערת על זה שלא הייתי לפני זה. כי פשוט החיים, פתח לי כל העולם המקום הזה. זה נתן לי אוויר לנשימה. שלי, כמו שכולם, אני נהנית מאוד. יש פה בטיחות, יש פה גיבוש, יש פה, זה נותן המשחרר, זה נותן הרגשה נהדרת. אני קצת מדוכדכת השבוע, ואני לא כל כך בבית אביב. והשעה וחצי, שעתיים שאני פה, ממש שינו לי את הרגשה. אני כרגיל, כיף לי כאן, אני צוחקת. זה פנטסטי להיות כאן, מאשר להיות בין ארבע קירות בבית. תודה. אני גם, כמו שיולי, אני היום הייתי במועדון שלי בבוקר, משם נסעתי את תל אביב שהייתי צריכה להיות, ואמרתי לבת שלי, אני חייבת להיות פה, זה חיים ומוות. גם אני ממש מחכה כל השבוע בשביל להגיע לעינה, ובשבוע שאמר שלא היה, היה לי מאוד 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 עצוב. ביום חמישי, אני יודע שאני צריך להגיע לכאן, לא נח אחר הצהריים, ואני בכלל לא עייף מאוד שמחה שאני אגיע. לחבר'ה האלה שהם עושים את זה, אתם לא יודעים איזה מצווה אתם עושים. אתם לא יודעים איזה מצווה לתת לאדם בודד לצחוק. שמי זה, ואני מאוד נהנה פה להיות, ובאמת, מישהו אמר שיום בלי צחוק זה יום אבוד. זה עד שעד לצעד. וזה בדיוק ככה. צריך לצחוק ולהיות שמח.